שלא יהיה לי כאבי רגליים ואני אפול ויהיה מלאת ימלות. אפילו רואים את הפתק של הייצור. טוב, אבל לא סיפרת עכשיו בכלל איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בקרלטון, אורחי המלון החשובים, VIP. אני אראה להם עכשיו איזה נוף מקסים שם בחוץ. נוף מהמם. נלך רגע קרוב שם על החלון. אז כולם יבינו. נהיה קצת קשה עם המצלמה. זאת המרינה של תל אביב. שרון תקעה לך עכשיו במרפסת. חוף הילטון למטה, עם כמעט גלים. וזה החדר שלנו במלון. וואי! שרון נופלת ברקע. הזמנו שירות חדרים, אז לפני שהם הגיעו, נצא אל המרפסת. טוב. אני חושבת שעכשיו מספיק. כן. אני לא יכולה לעמוד זמן רב מדי מול המצלמה. טוב, ביי. טוב, עכשיו אנחנו במלון, והשעה... שעה אחת. כן. הנה דן שילון פה בארון. איגל, איגל. אופה. זה יפה. שים פוקוס על האוכל. לא יודע אם להקטין או להגדיל. מה יש לנו שם? והוא הולך ומביא לנו עוד. זה מהדילי של אלן? לא. אנחנו סתם נתקנים. תודה. זהו, הבאת את כל מה שהיית צריך? כן. חכה רגע. אני אפסיק רגע את זה. האור דולק? מה? כן. הנה אמנון, אוכל, וואי וואי. משהו אוכל, טורף. סנדוויץ' טעים, עם פסטרמה ובשר עגל, וביצים, זה כל מיני דברים. שיהיה לך בתיאבון. תודה. מאמי מחפש את המטמון עכשיו, פותחן בקבוקים, הביאו לנו שתייה בלי פותחן, כתוב פותחן בקבוקים. פותחן בקבוקים באמבטיה, באמבטיה עשינו חיפוש מקיף. ולא מצאנו. מאמי מנסה בידית של בר המשקאות. לא, זה ממש לא מתאים. זה המצב כרגע. מחפשים את הפותחן. תשימי אותה על המיטה, אני אשים אותה ב... זה הכיפה שקניתי? כן. תראי? למה? יפה מאוד. יפה, אה? כן, הכי יפה. כן. רק לי יש כזו שיפה. זה handmade. From Israel. מאיר כהן. מאיר? מאיר כהן. אחלה כיפה.
אתה רואה, משהו אחד טוב יצא לנו מהטיול לדלית אל כרמל. אמרתי לך את המדבקה. תודה רבה. תודה. להשאיר לך אותה? ולהשאיר לך אותה? כן. ולהשאיר לך אותה? ולהשאיר לי אותה. כן? ולהשאיר. להשאיר לך את הטבעות? לא. לא, את הטבעות איתי? כן. תגיד, אני לא צריכה לשים לך את הטבעת בתקופה? לא. ואם אני רוצה? אז אתה שם אותה בעצמך, אחר כך? את שימי לי אותה, אבל אחר כך. כן. שומעת כל פעם את הדפיקות מהבריכה מלמעלה? למה? טוב, למה יש לי פה כל כך הרבה שקיות? זה. כל זה. בעייתי. ולקחת לך גם את הכיפה, אולי? למה? אני אשים אותה בכיס של המכנסיים, היא תהיה איתי על בטוח. אני לוקחת את כל השקית הזו. תקחי את כל השקית. זהו? מה, עוד אני צריכה איתי? עם איזה תוך אני אלך לחתונה? זה שאת רוצה. טוב, אני לא... אני לא שמה אותו עליי במהלך. רק בשביל ספון, אני מקווה. זה מצליח. זה גדול, כמו פארקר לואיס איתו. אפשר לראות איך את עומדת על הראש? מהחתונה? הנה תרגעי קצת, תעמדי על הראש. מה את אומרת? זה מאוד מאוד מרגיע לעמוד על הראש. נכון. אבל אני חושב שאני יכול גם להעמיד אותך על הקיר. וואי, זה בכלל נשמע, זה חוויה שעוד לא ניסים. כן. תלכי רגע? חברו אותך הולכת על הקירות. לא קדימה, הצידה. פשוט רואים אותך הולכת על הקיר, כל הכבוד. יפה. סלומו השם. אני מקווה שיראו את זה כמו שצריך. טוב. איזה שקט ורגיעה. כן, אבל אני מכיר אותך, בטח שכחת את הדבר הכי חשוב. שמלת קלה. אוי, זה מול האור, זה לא טוב. שיער שלך כל כך בהיר, שהוא מוחק את הצילום. כן, זה באמת היה מסע שלי, תמיד יוצא לגמרי. טוב, ו... איך אני ארד ואני אתפוס מונית? למה זה? אולי תתקשרי ללובי והם יזמינו לך מונית. אה! מה? כלום. אה, אתה מתקן על השפילה? לא, רק על הרגליים שלי. שעה 2:08 לפי המצלמה. אתה לבוא אותי למטה. רוצה שאני אלבוא אותך למטה? כן. טוב. די, אז אתה נראה. למה? תכף, תראה לי נורמלי. אני אלבוא אותך. אני אלבוא אותך. אני טוב, פעם שנייה, עכשיו אני יוצאת ככה, ועוד בערך כמה שעות טובות אני אראה כמו קלה. לא. מה דעתך, מה אני? בואו נשאל את הצופים בבית. מה דעתכם?
מה לדעתכם? לפני ואחרי. טוב. הייתה זו תוכניתנו? אפשר... הכל לקלה. שירו גם אותך קצת, מה יש? יפי יופי שכמוך. ממש. מה אתה מגרה את השיער? יש לי קינים. יש לך קינים? קינים? די, איזה מגיעים. מאמי. מה? יאללה, צריכה ללכת להיות קלה. טוב, אתה מלווה אותי, מה אתה? יש לי ברירה. טוב, נתראה אחר כך. ביי. יש לנו... נדפנה והראש של המון. אוטוטו רחוב גורדון. סיבוב, השעה 5:46. שרון מתבשלת עכשיו בשמן עמוק. והיא בלחץ, מקווה שיהיה חתונה היום בכלל. אמנון, זה מפליל את המהיגה שלי, הצילום הזה. אוקיי, אני מפסיק סטנדביי, תראה לי רגע. פה, פה, אתה לוחץ על האדום. סטנדביי או שכתוב רקורד? אמן! עכשיו כתוב רקורד, אז עכשיו היה סטנדביי. רואים תרפסת נורא? כדאי לעצור בדרך לקנות? לא. לעצור בדרך לקנות תחתונים? כן. זה נורא נחמד. לעצור בדרך לקנות תחתונים? כן, אני כל שישי עושה. או ללכת בלי או לרוץ לקנות צ'יק צ'אק ככה ולראות אותו לרקורד וזהו. אני... טוב, אני מתרגשת, בואי נעמד, גם אתה? איפה דפנה? דפנה במכונית, כי אנחנו עושים פה עבירות תנועה הרבה. כל הספקית הזו אנחנו צריכים לקחת איתנו. זה האינומה. אתם מתרגשים להלאה? שאני אחזית אינומה? הכוס אצלכם? האינומה, אתה רואה את בעל לפה ואתה הקברים לאחד. הטבעות. אתה מוריד על הוריד את השיער. כן, מאחורה. איך הבקבוקים שלי? אתה לא אוהב אותם. יפה מאוד. זאת אומרת, ככה זה נראה הרבה יותר יפה מאיך שזה נראה במצלמה. טוב, זהו. משהו מהקרמים שם, שלך? טוב. ככה אני נראית. טוב, שרון, אני שנייה, זה מזל טוב. תודה. רגע, אז עכשיו איך אתה יכול לצלם כל דבר? ככה. זה גדול. תגידו, שומעים את הווליום טוב? אמנון. כן. ואם לא, נשים לזה מוזיקה. נדבב את זה. רגע, אם זה שילומים, אז אני לא רוצה לצלם את זה. יש לך כסף פה? פה ברגע זה, לא. כמה אתם צריכים? כמה עוד ה-52. תחליף אותי. מקבלת צ'קים? הם מקבלים, לא אני. אז תוכל לתת את המנגד לזור. אז תכף. זה היה מתנות חתונה. אז הלכנו? כן, הלכנו. טוב, זה גם אני לא... דווקא באותו? דווקא באותו. נו כבר תצאו, כואב לי האצבע. צריך ללחוץ חזק? כן, אני רוצה לקנות את השפתון. אופה, אוקיי. אמנון, תיקח מדפנה כסף, בסדר? אמנון הולך להביא כסף לשפתון.
מה קורה? נו? טוב, עכשיו אני דווקא פחות מתרגשת. סתם, אני פחות מתרגשות. תרגישי טבעי. לא טבעי, תגידי. מה לא טבעי? להתחתן? להרגיש טבעי ביום של קרנה? שאלה מכשילה. זה טבעי להרגיש טבעי. כן. טוב, תשאירי את החזן בו ותלכי. מסכם במה? הנה יש את שלי. היא גם עוד מתכוונת להתחתן. אני יודעת. מה את חושבת הם עשו בשעתיים האחרונות? ספרי לך, אני חבר לך להביא את התמונה וספרי לי איך היה, אם כדאי, אם אני יכולה עוד להתחרט. תודה רבה לך, אדוני. כן. אוי, אתה רואה שם בכם. כולם כל הזמן סבים לי את התברון, גם דפנה. טוב מאוד. אוקיי. ביי. אני מעלה תמונות, אז היו בטוחים, ואז אחרי זה פתאום כזה אמרתי, לא, אני באמת, אז אמרו לי, מה, אבל בת כמה את, כאילו, מה את כבר, מה את אומרת? אמרתי בעצם 26, אמרו לי, מה? אחת אומרת, הייתי בטוחה... מה, את בת 26? היא אומרת, הייתי בטוחה שאת בת 18-19 מהילדות האלה שבאות לפה לעקוף לנערות. פשוט מדהים. זה שנספיק לך תאימה? היא הכי יפה בארץ. זה מתחתן צבי? אני גם... אוקיי, שימו לב, גם המלון וגם זה. אם יש איזה שהם זוזות במצלמה, זה בגלל שהנהג קופץ פה במרץ. רוקד. אל צלמית הנהג, צלמית החתמת הצלם. אנחנו חוזרים אל הצלה, יש בעיה קטנה עם השמש. כן. אז עכשיו רואים את הצלה, יפה מאוד. עברנו את צומת רענן הצפון, ואנחנו שוטים בחתונה. הופ! זה ביניהם, הנה החתן מסבר את השיער ברגעים האחרונים. הם מגיעים, צריך להגיע... אולי אפשר יהיה לראות את שניכם ביחד. להתקרב? להתקרב, כבר עכשיו. אפשר להדליק את העדשה, אז אולי היא מוזמם. אני לא יודעת איך לשים את העדשה קרוב יותר. את העדשה יש לך כאן למעלה שני תחתורים של... עברנו כבר את צומת רענן הצפון? אוקיי. יש לי כמה שורות מחט. בוק ג'ונס כאלה. מזל טוב למשל. לחיים. יהיה לכם רק טוב. אוי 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 אוי. שתהיו בריאים, שיהיו לכם ילדים יפים. שתזכו לחסן גם אותם. זה הגזע היהודי. אנחנו עוד מעט עוברים את בצרה, איפה שעבדתי. בצרה, חבר'ה, עוד מעט אני אראה לכם את הלול שבו עבדתי. קצת ביצים וטיפל בתרנגולות. בתקופת מלחמת המפרץ אני החזקתי את המשק בזרועותיי. פעם מביאים ביצה שהיו בה שני צהובים. סתכל מצד ימין. תאומים. סתכל איזה גודל של לול. איזה לול, כן. וגם פה יש לול. אבא שלך הוא מהמתדרכים? אבא שלי הוא מהמנכ"לים האלה. הוא מנכ"ל, אז אני מגדיר את המזרח. אבל המנכ"ל של הבנק הבינלאומי היא... אישה. לא אישה, מה פתאום? אישה. הבינלאומי? גליה מאור, בנק הבינלאומי. מה פתאום? זה שלמה פטרובסקי. לא. גליה מאור. סליחה, את אמרת בינלאומי? אני התכוונתי בנק לאומי. אבא שלה הזמין איזה 50 בנקאים, אבא שלי הזמין איזה 30. יש שם אלפי אנשים מהאדם. אוקיי, אתה יכולה לצל... היי, צלמי את השלט. בצוהר. טוב.
עכשיו 3:30 בלילה, אנחנו כבר אחרי החתונה. לא יאומן, אבל ממש רואים. הכי גמורים בעולם. תוך חדר אותו מלון אותו מקום. אבל... מאושרים. מאושרים מאוד. היה לי מבזק כי אני שומעת אותם, וכך היו כוח חיים שלהם. הלוואי באמת. טוב, בוא נחמש. יאללה. תביא לי את זה למטה. מה עשינו לנו שם? אוי, זה מתוק. מה המתוק? לא, קודם הלוח, אחרי זה מתוק. תם אותו. איזה מלוח את רוצה? תכף אני באה. חוף אינדון. בוקר שאחרי. בוקר שאחרי. איזה בלגן פה. כל האוכל פה מאתמול בלילה. נעליים זרוקות. תקים. סקיות. זהו. נגמר. זאת פה אחלה סרט גלישה. תביא לי רגע. רק רגע, אני... ממש אחלה סרט גלישה. איזה יופי, אני מצלם אותו עכשיו גולש. לא כך נצליח. אתה הולך להגיד את השקיעה? תביא את השקיעה.
ידפקו בדלת, אנחנו בחיים לא נשמע. הם אמרו שהם התקשרו קודם. עשרה לשבע. כן? עשרה לשבע? כן. אתמול בשעה הזו היינו בשיא הלחץ. לא לחץ, רק שוב. אבל היה כיף. מאוד כיף. צילמתי אותך על הרקע של הים, כי הזכוכית באמת רקע. הנה זה האמיתי וזה מה שמשתקף לאט לפני חוב החלונות.